네. אין בתחושת הרעננות כשאת יוצאת מהמקלחת. בזכות מרכך הכביסה של לינור, התחושה הזאת מלווה אותך לאורך כל היום. לאורך כל היום? כן, הניחוח המרענן של לינור משתחרר לאורך כל היום, ומעניק לך תחושה כאילו יצאת עכשיו מהמקלחת בכל פעם מחדש. I feel good in לינור. כשהאוכל באמת טוב, כולם מדברים רק עליו. רק שלפעמים, אין לי מושג על מה מדברים. וואו, מה יש בזה? זה לא בשר, וזה ממש טעים, יש בזה... מרינה. ברור, אבל יש בזה גם איזה אומאמי, נכון מאמי? ובזכות מרינה. זה אפטר טייסט. טייסט